כן. האימא שלי לא יכולה ללדת. היא הלכה לכל מיני דוקטור. תעזיר לה. תעזור לי. אני אסביר לו. כן, לא, אני רוצה לשמוע. כן, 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 אני מבין, כן, מבין. כן, אז כל הרופאים אמרו שהיא לא יכולה. להביא ילדים. אמרו לה, forget about children. and that היא צריכה לחשוב adopt. לאמץ, כן? To take, like to buy, לאמץ, כן. ואבא שלי, הוא הלך לרבי, זה סיפור של 38 years ago. 38 שנים. לפני 38 שנים. בת כמה את? 38. נראית בת 20. כן. ואבא שלי הלך לרבי, והוא סיפר את כל הסיפורים הזה, ורבי אמר לו, אל תפחד, יהיה לך בנים. ואבא שלי, הוא לא ידע מי הרבי. אז הוא אמר לרבי, promise me, תבטיח לי. ורבי דפק על השולחן, תלכי הביתה ואתה תראה שיהיה לך בנים. עבר לו חודשיים, והאימא שלי היה בהיריון, והיום שאני נולדתי, הרופא הוא מאוד היה, האימא שלי היה עם סכנת נפש. הרופא אמר לאבא שלי, זה מצב יותר גרוע, או נולד האימא או הבת. חס ושלום, כן. והרופא הוא לא היה יהודי, והוא אמר כל הזמן שאני לא בת של ההורים שלי, אני בת של אלוהים של ישראל. כל הזמן. מי אמר, הרופא? רופא. והוא אמר, he was German. הרופא אמר, בוא נלך לראות עוד נס של the Lord of Israel. אז האבא שלי, הוא הצלצל לרבי, והוא אמר עם גרונר, זה השם שלו. המזכיר של הרבי, זה, כן. והוא סיפר כל הסיפורים הזה, אז רבי אמר לו, אל תפחד, הכל יהיה בסדר עם האישה שלך, עם הבן או בת, הם לא ידעו. ואני נולדתי, ושושנה נולדת, והיה, יש לי... מה, נולדו תאומים? לא. אחרי זה, את ראשונה? כן. והיא שנייה. והרבי אמר לאבא שלי שיהיה לו בן זכר, ושאבא צריך לקרוא את הבן יוסף יצחק. יש לי אח. אז יש לך גם אח. כן. הוא נולד שלישי? כן. כאשר אני נולדתי, אבא שלי היה עצוב, בגלל הוא רצה לתת את השם. אז עוד ילדה. אז בא עוד אחת. אני לא יכולה לתת. אז לך קוראים רחל? אלתר רחל, ולך? שושנה, ויש לך עוד אח, קוראים לו יוסף יצחק. ויש המון סיפורים. זהו, עכשיו בטיילות. טוב. עכשיו